ספסיס הוא גורם המוות השכיח ביותר בבתי החולים, שרוב החולים מגיעים איתו מהבית. זה הרוצח המהיר, שאתם לא מכירים ולא רוצים לפגוש. ספסיס מתחיל בזיהום, כמו פצע, דלקת ריאות או כל זיהום מווירוס או חיידק. ואתם בטח כבר יודעים שמול כל זיהום, הגוף שלנו יוצא למלחמה. אבל כשהזיהום מתפשט למערכת הדם, מערכת החיסון שלנו מגיבה בעוצמה, וגם איברים בריאים עלולים להיפגע, בהם הכליות, הריאות, הכבד ואפילו הלב והמוח. זה עלול להסתיים בקריסת מערכות כללית ומוות מהיר בתוך שעות. החדשות הטובות הן שאפשר למנוע 80% ממקרי המוות מספסיס, אם רק נגלה מהר ונטפל מיד. אבל איך נזהה ספסיס? חולשה קיצונית, חום וצמרמורות, קוצר נשימה ודופק מואץ, בחילות, הקאות ושלשולים, תשישות, בלבול וגם הזיות ודיכאון. ואז מה לעשות? אל תתביישו לשאול את הרופא שלכם, יכול להיות שזה ספסיס? כל שעה שעוברת ללא טיפול מעלה את הסיכון למוות ב-8%. ספסיס יכול לפגוע בכל אחד מאיתנו, אף אחד לא חסין. עזרו לנו להגביר את המודעות ונציל חיים.